הם הגיעו ליפו. אחרי חודש ימים על חמורים הם הגיעו לנמל יפו בספינה. והדבר שהכי הכי הרשים את אסתר בת העשר זה האורות, מלא חשמל. יפו הייתה מוארת. ודבר שני, שהיו מים בברזים, זה גם היה ממש מהמם. אמא שלי, אמא. וככה, בשמחה כזו, ככה עודדה אותי. היא ישבה אצלנו כמה שבועות לעזור עם הילדים, עם טורקיה ושמואל. טורקיה זה אני. שמי טורקיה. פתאום אבא שלי צועק, יא טורקיה! מבנים מהחנות שבחצר. אז אני שומעת קול, יא טורקיה, מה הוא רוצה? דאי לי ארגז, תביאי לי את הנט, כי הוא צריך את זה בשביל המפוח. תכף אני באה. ואני ממשיכה לצחק. חלק מהשינויים היו מאוד קשים, היה מאוד קשה להתרגל. בתימן הם בישלו בתנור גדול מחרף, ובארץ נתנו להם פרימוס. בתימן הם ישנו על מזרונים, ושטחים יפים ומקושטים וצבע. כאן נתנו להם מיטות, מיטות של הסוכנות. זה היה ממש טראומטי, כל ההבדלים האלה. וכשהם באו לארץ, קלטה אותם המשפחה של דוד שלנו, דוד שלום. ואז הם נקלטו במשפחה שמדברת תימנית. זו לא הייתה בעיה. דוד שלום עוזרי ומשפחתו היו רגילים כבר במנהגי המערב לאכול עם כלי אוכל אינדיבידואליים על שולחן, עם כיסא, לעומת מה שהם היו רגילים מתימן, שיושבים על השטיח, שמים צלחת גדולה משותפת לכולם ואוכלים בידיים עם הלחם או עם הפיטה. כאמור, דוד שלום ואשתו טורקיה היו כבר מאורים בארץ ישראל, והם עזרו למשפחה להתאקלם, להסתגל ולפתוח דף חדש. אחרי בערך איזה חודש לא היה מה לאכול, אז אמרו שצריך ללכת לעבוד. אסתר הייתה בעשר והיא הייתה צריכה ללכת לעבוד, אז היא התחילה לנקות. קודם כל אמרו לה, היא צריכה להוריד את הגרבוס, ללבוש מטפחת, כי בארץ לא לובשים גרבוס. וגם הסבא שלה, שכבר היה כאן שנים, כמה שנים לפני כן, אצל דוד שלום, הבן שלו, הסבא שלה לקח אותה לאיזה משפחה, והוא אמר, תעבדי כאן, תנקי. והם ישלמו לה. דבר אחד מצחיק שקרה, זה שכשאסתר עבדה בחנות מכולת, היא נקטה את המקרר. והייתה שם איזה גבינה מסריחה, אז היא זרקה את זה. אחר כך היא רואה שמישהו מחפש את ההורים לך, זה רק פה גבינה, אז הם שאלו אותה. אז היא אמרה, כן, אני מנקה, וכל מה שלא טוב, אני זורקת. אז אמרו, לא, לא, זה דליקטס. בערך, בגיל 12, אסתר עבדה אצל משפחה, ושם הבת שלהם הייתה בחורה שהייתה בשומר הצעיר. היא דיברה עם אסתר, אז היא שמעה שהיא לא יודעת קרוא וכתוב, אז היא שאלה אותה, את רוצה ללמוד? היא אמרה כן, היא התחילה ללמד את הקרוא וכתוב. בכפרים את דגלנו נרים ועליו הגנה וחיבור.
אז אומרת, תענר, תאיר את החסיכה, היום הזה תז. אהבתי את, כן, אהבתי איך שהיא שרה בלילה לפני שינה, את השירים שלה נפלאים. הרוח גובלת, לילה, לילה, חומה הצמרת, לילה, לילה, כוכב מזמר, נומי, נומי, קבלי את הלב. אני זוכר את הדיכאון של ללכת לישון בגן ולהתעבד מההורים, והיה שמה שהיא הייתה באה ושרה לנו וצוחקת וזה, זה ריקח את הכאב. ממש ככה, ממש ככה, ההזנחה הזאת של הבינה המשותפת של אנשים כמוני, זה היה קטסטרופה. היה שמה איזה משהו שריקח את הכאב ועזר לה, עזר להתמודד. תמיד היא נתנה לך הרגשה שאנחנו חברים טובים, לא זוכרת אותה כועסת, לא זוכרת אותה... היא ידעה להבין את הילדים יותר, זאת אומרת, המסורתי לך את הקטע למשל שאני לא יכולתי לישון בצריים. אז גם מכריחים, אז תצאי החוצה, ובואי תעשי משהו מועיל, אני יודעת שהיא מגריפה, תסגר פיקסת. תעזרי לטפל בתרנגולות, אני יודעת שיש יושבת בלול ורואה את התרנגולות שם מטילות עצים ומתנפחת איתם עד שמטילות. כשאני חושבת עליה, אני חושבת עליה בהמון חום ואהבה. זה קטע שהוא לא נשכח ממני. עד היום, כשאני רואה אותה, אני תמיד רוצה לחבק אותה. כן. אני זוכר שירים לגן שהייתי ילד, איך שפן כל כך קטן, כי בן הזלת בנערים ובסלעים טסנו ברכבת. טוב לשיר היה נעים לקום וגם לשבת, טוב לשיר היה נעים לקום וגם לשבת. השירים המשחקים איפה הם עכשיו, אולי לפני אולי השירים המשחקים איפה הם עכשיו, אולי לפני אולי בלבדי אולי מאחורי הגב. לא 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 אבינה וגבר ישבו במקרר Hey, no.